הרכב האוטונומי מבוסס על בינה מלאכותית, אלגוריתם שמגיב לכל התפתחות בתנאי הדרך כמו שיגיב המוח האנושי. השאלה אם אפשר לתרגם אינטואיציה של נהג למחשב שמפעיל מכונית. שלום דוקטור נאוה שקד. שלום רב. האם יכול המוח הממוחשב להחליף לחלוטין את המוח האנושי מאחורי ההגה? אנחנו בעצם לא מנסים להחליף את בן האדם, אנחנו מנסים לייצר תבונה, ובעצם אותו מוח דיגיטלי מקבל החלטות. אנחנו דוגמים נהגים בפועל. אנחנו יכולים למשל למדוד את התגובות שלהם, את התרגשות שלהם, ואז אנחנו יכולים לחזות תופעות שעלולות לקרות, ואולי מקרים שלא התאמנתי עליהם. וזה האתגר. זה אני כרגע. החשמל זורם רק בכיוון אחד. החשמל רק בכיוון אחד. זה יהיה מהיר, לא תרגיש כלום. אז דוקטור, מה אתה רואה? אני כרגע רואה את הפעילות העצבית שלך מהמוח. ואתה יכול ללמוד מזה מה אני עושה כשאני נוהג? בולם, פונה ימינה, מאיץ. ניתן על ידי שיטות עיבוד אותות מתקדמות, ממש לעשות קלסיפיקציה ולזהות אם אתה מאיץ, אם אתה בולם, אם אתה חושב לפנות ימינה או שמאלה. וכמובן זה משתפר ככל שאתה מתאמן יותר. כמה זמן לדעתך ייקח לבני האדם לסמוך על הבינה המלאכותית שתנהג במקומם ברכב שלהם? יש כאן תהליך של כמה אני בוטח בסקיוריטי, כמה אני בוטח בנכונות של ההחלטות של המכונה שלי. לכן תשאל את עצמך, האם אני אשלח את הילד שלי בבוקר לגן כשהוא ישוב בתוך המכונית האוטונומית והמכונית מובילה אותו לגן? מה את חושבת? אני חושבת שנחכה קצת עם זה. הדילמות שמלוות את מהפכת המכוניות ללא נהג הן לא רק טכנולוגיות, אלא בעיקר אנושיות.